ויקטורי, אנחנו גם מצטרפים לצבא שלך. אתם עברתם את כל השלבים. אתם מוכנים. איש אינו מוכן לצבאו היום של מגבייט. איזו הפתעה, חשבתי שאתם הטובים. תתפלא, אצל הרשעים הרבה יותר כיף. אנה איקס, חסלי אותם. מה זה? די, די, מה את עושה? אמרתי לך שאני לא סגנית של אף אחד. הפתעה, בכלל אצל הטובים הרבה יותר כיף. את בגדת בי. את תשלמי על זה. אמרתי לך שאני צריך להיות הסגן שלך! אמרתי לך שאפשר לסמוך עליה. אמרתי לך ואמרתי לך! מספיק עם השטויות האלה! צבא! קדימה! קול! מה הוא עושה? הוא טוען את הכוח למכת המחץ שלו. אתה הבאת מראה? אני לא מאמין, זה כל כך מתוחכם. אבל לא מספיק מתוחכם. ועכשיו למכת המחץ. ים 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 ים. יובל, ישר בעיניים. למה עשית את זה? אני רק רציתי. מאיפה הבאת המראה? אני מרגיש הרוב? אני מרגיש אבא? מה זה? ויקטורי, מה קרה למגבייט? הוא נבלע לתוך האין סוף של המחשב. ויקטורי, אתה היית פשוט מדהים, אני... טובה, ניצחת את המשחק. בזכות המראה שלך, צריך הרבה דמיון בשביל לחשוב על מראה. נכון. יש לי מזל שהיא חשבה על זה. מי חשבה? היא חשבה על זה. היא ידעה כל הזמן. מה? את לא ספרנית? מרים סטימצקי. כאן במחשב אני מיראז', אני בוראת עולמות חדשים, משתמשת בדמיון שלי כדי להמציא כל מה שאני רוצה. אז אולי תדמייני לנו שער בין ממדי כדי שנוכל לחזור דרכו הביתה. אין שום בעיה. שים לב. בבקשה, תיכנסו. מה, כבר הולכים? רק התחיל כל הכיף. נכון, כיף במחשב. אבל אהבה, חברות אמיתית, מגע אנושי, יש רק בחיים האמיתיים. בואו נחזור הביתה. שיר מספר 9, מירי מסיקה. עולם חדש, עולם חדש, כשהאנשים
ריקוד חדש שלא רקעתי אף פעם, לא רקעתי אף פעם, ופתאום הרגליים יודעות מעצמן, והנה נולד עוד ילד חדש שלא הכרתי אף פעם, לא הכרתי אף פעם, ופתאום בידיים הוא חבוק ומוגן, כמו פתאום